שלום לכולם, אנחנו בפרשת מצורע. פרשת מצורע נקראת גם שבת הגדול. למה? כי במצרים, בשבת, לפני שהם יצאו ממצרים, ביוד בניסן, היה להם נס גדול. ולכן אנחנו קוראים לזה שבת הגדול, לפי אחד הדעות. ואנחנו רואים שגם השבת נקראת פרשת מצורע. למה קוראים לו מצורע? מלשון מוציא שם רע. בגלל שהוא דיבר לשון הרע, או דיבר רכילות וכו' וכו'. הוא יוצא מחוץ למחנה על פי הכהן. הוא בא אל הכהן, ושהוא רואה את הצרת על הגוף שלו, כך היה לפני מאות שנים, וכך הוא היה בא, הכהן היה קובע אם הוא טהור או טמא. נשאלת השאלה, למה כהן בודק אותו, ולא רופא קונבנציונלי? למה כהן בודק משהו שהוא פיזי, חיצוני? אז באמת, בגלל שזאת מחלה רוחנית, כהן מטפל בו שהוא אדם רוחני, ולא רופא שהוא אדם קונבנציונלי. כי הבן אדם עשה משהו שהוא גם יכול להיות בהסתר, והוא דיבר לשון הרע על מישהו, ועשה את זה יכול להיות בשקט, והוא יוצא מחוץ למחנה, ככה רואים אותו כולם, הוא מתבייש, עושה את החשבון נפש לו, ואחרי זה הוא חוזר. ואיך נקבע שהוא טהור או טמא? רק ברגע שמוציא מהפה שלו הכהן את המילה טהור או טמא, אז נקבע אם הוא טהור או טמא. ואנחנו יודעים שאם הכהן טעה, במקום להגיד לו טמא, אמר לו טהור, הוא טהור, כי מה שאומר בפה זה מה שקובע. כלומר, הפה שדיבר לשון הרע, גם פה התורה קבעה שהפה של הכהן יקבע אם הוא טהור או טמא. הכל לפי הפה. ואיך זה קשור לפסח? פסח, איך נקרא? פסח, סח מדבר. אבל אנחנו בפסח בדיוק עושים הפוך. מה אנחנו עושים? מדברים כל הזמן ביציאת מצרים. אנחנו צריכים לדעת שכל המצווה הגדולה, והגעת לבנך. להגיד דברים בפסח כבר מהיום, להתחיל להכין וורטים, להכין כל מיני סיפורים מעניינים, לטובת המסובים שיהיה בשולחן בפסח, לספר להם ביציאת מצרים כל מיני סיפורים מעניינים, כל מיני שאלות מעניינות, ולראות שאפשר לעשות שם אפילו דיונים בכל מיני נושאים שיש להם כמה פנים. וזה העניין של פסח. פסח זה לדבר פסח בנושא של יציאת מצרים. וכל המרבה המספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. שנזכה לשבת שלום, שבת של גדול, שבת מבורכת, שנזכה לאהבת השם, לאהבת הבריות, שנזכה לשבת שלום בשם כל ישראל. שבת שלום לכולם.